עברי על הגל, תוכנית המוסיקה הכי ישראלית שיש. עורך ומגיש, אלון ליברמן. עברי על הגל, תוכנית המוסיקה הכי ישראלית שיש. מוסיקה הכי ישראלית שיש. פתאום נגמר היום, וקצת היה חבל. פתאום הולכים לישון, לא עייפים בכלל. כל כך רציתי עוד להשתובב בחוץ, אולי גם קצת לרקוד אפילו שוב לרוץ. אבל אמא כבר צועקת שהגיע זמן ללכת. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ושלישון זה לא מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ולישון זה לא מה שאני רוצה. פתאום נגמר חלום, הוא קצת היה חבל. פתאום פותחים חלון, צריך לקום אבל. כל כך רציתי עוד דקה של נמנומים, אולי עוד קצת לרקוד עם כל הגמדים. אבל אמא כבר צועקת לכיתה זמן ללכת. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ושלקום זה לא מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא שוב טועה, ולקום זה לא מה שאני רוצה. פתאום נגמר הכל ולא היה חבל. פתאום כבר עייפים רוצים לישון, אבל לפתע מופיעים להם הפיוקים. חבל, צריך לגמור את כל השיעורים. אבל אמא כבר צועקת קצת ללמוד, זמן לשבת. איך לומר לאמא שהיא לא טועה, ושללמוד זה כל מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא לא טועה, וללמוד זה כל מה שאני רוצה. אבל אמא כבר צועקת קצת ללמוד, זמן לשבת. איך לומר לאמא שהיא לא טועה, ושללמוד זה כל מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא לא טועה, וללמוד זה כל מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא לא טועה, ושללמוד זה כל מה שאני רוצה. איך לומר לאמא שהיא לא טועה, וללמוד זה כל מה שאני רוצה. אבל חבל של ירדן הארזי. ערב טוב חברים, חברות, מה שלומכם? רדיו כל נס ציונה 106 FM, אנחנו איתכם שוב בתוכנית עברי על הגל, מעטה ועד השעה 9 בערב. ואיתנו הערב אורי קריב, המאבד, המנצח, מה לא, המוזיקאי המוכשר שעבר כאן כברת דרך ארוכה מאוד במוזיקה הישראלית. אנחנו ננסה כמה שאפשר לנגן פה מה שיותר שירים. קודם כל, נאמר ערב טוב. ערב טוב. ונברך אותך על ברוך הבא כאן לאולפן. תודה, תודה. כיף. וכיף לראות אותך, ואני יודע שעשית באמת מאמץ די גדול כדי להגיע, כי אני הבנתי שאתה בן אדם מאוד מאוד עסוק. נכון. והראית לי כאן לוח הופעות של מינימום 20 הופעות בחודש. נכון. זה מטורף. איך עומדים בזמנים האלה בכלל? עומדים, תקשיב. כששואלים אותי מה נשמע, אני אומר... מה שלומך? כמו אתמול. אנחנו מנסים לשמר את הבריאות ואת מה שאנחנו עושים כמו אתמול, וללכת קדימה. ואני גם רוצה לציין פה שאני לא מבטל שום תחנה בשום מקום שאני הולך. שזה יפה מאוד. אני אגיד לך משהו. הופעתי בפרס נובל לשלום. ניגנתי, לא קיבלתי, אבל ניגנתי על הבמה של פרס האוסקר, והייתי
ההיכלים והאולמות הכי נוצצים בעולם. ואם באה מצלצלת אליי תחנה מקומית, אני גם מגיע, הכל בסדר. וזה יפה מאוד, שפו, קודם כל, כן. כל הכבוד, זה מאוד כיף לשמוע. נכון. מאוד מחמם את הלב. אני יודע שבזמנו, בזמנו, ירדן הרזי ואופה חזה, שהיו אחת מול השנייה, היה מין שני מחנות, היה מחנה אופה חזה ומחנה ירדן הרזי. מלחמת עולם. עד לרמה של שנאם, עד לרמה של ירדן הרזי חטפה. לא, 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 זהו, זה הטעות. דיור על הסמלה יום אחד ממש. נכון, אבל זה לא מי, לא, לא, לא אופה זרקה עליה. ואני אגיד לך, מלחמת עולם בין המעריצים, כמו שהיה בזמנו בשנות ה-60, מחנה אלוויס ומחנה קליף, היו פה כל מיני, היה מחנה בזמנו בשנות ה-40, יפה. יקוני ושושלנה דמרי. נכון, היו אימותים. עכשיו ככה, התמזל מזלי שיצא לי להיות גם מנהל מוזיקלי של אופרה חזה, עליה שלום, וגם ירדנה הרזי. ולאופרה עשיתי כמה שירים שאנחנו מיד נשמע אחד מהם שהצליחו מאוד כמעבד, ואפילו כמלחין. וירדנה הרזי, ששמענו עכשיו את טבל חבל, אבל היה גם שיר שתפס מקום ראשון במסעד של הילדים בפסטיבל. נכון. לא נעצור. נכון. אז אנחנו עכשיו, הסיפור הוא כזה, ממש בתמצית. כן. יום אחד החלטתי לבדוק בטיסה לחול עם אופרה חזה, מה העניין הזה שם, עם המלחמה הזאת. אז היא אומרת, אין לי כלום נגד ירדן הרזי, הכל, לא יודע, כן, יש תחרות, היא עושה את השירים שלה, אני עושה את השירים שלי. אמרתי לה, את יודעת מה? את מוכנה לתת לי את זה בכתב? כן. ולא היה לי, רק מפית. אז היא כתבה לי 3-4 משפטים, ניצלתי את זה שבצלאל אלוני שישב לידינו הלך לשירותים, והיא כתבה, ירדנה יקירתי, אני לא מבינה מה הולך, אני אישית אין לי כלום נגדך, זה רק עניין של המריצים אחד נגד אח השני, והכל סבבה וזה, ואיך שבצלאל חוזר, אני דוחף את הפתק שלא יראו, ושבועיים אחרי זה אני בטיסה עם ירדנה לקנדה. ואז הוצאתי את הפתק הזה והראיתי לירדנה, ושם יש לי הרגשה שהתחילו קצת המשקעים לרדת. הם הבינו שזה הכל עניין של המריצים ולא אחד נגד השנייה. נכון. אז אפשר לשמוע עכשיו את הצד השני של המטבע. יד ביד. הנה זה עכשיו מגיע, יד ביד. איזה יופי, איזה כיף. חברים, אתם מוזמנים שעתיים מאוד מאוד מעניינות ומגוונות. בואו, תהיו איתנו. מדובר גם בלחן של צביקה פיק, נכון? רגע שנייה, דקה, כן. לחן של צביקה פיק, אני לא יכול לשכוח את ההקלטה הזאת, שבאמצע יש את הטאנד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 א
במקלדת יש לך קלאפ, מחות כפיים. נכון. גם הטכנאי, כל הטכנאים הגיעו בסויין, טדן, טדן, ולפעמים זה לא היה כל כך ביחד. אז זה היה הסיפור עם אופרה חזה שעשיתי לה את קיץ, ואינשאללה, והשיר על שם התקליט הגדול שלה, התקליט היה
היה שם גם לבוא אל תוך הפרח, כמה שירים מדהימים שעשיתי. שיר שלא שמעתי על המולם דרך אגב. כן, כי אני ביקשתי מאופרה חזה, אם יישאר זמן, נשמיע, לשיר בסגנון ויטני הוסטון. והייתי בטוח שהתשובה תהיה לו, והתשובה הייתה כן. הסכימה. הסכימה, ויש גם ביצוע לבוא אל תוך הפרח. אבל מפה אנחנו נעבור אל מה שאומרים קצת הגבול של הפספוש בקדם האירוויזיון, שהיינו רחוקים מהאירוויזיון 3 נקודות בלבד, עם השיר המדהים. עם זמר שאני כל כך אוהב. דורון מזר. כן, שאני מופיע איתו עד היום, המון. כן. ריח וצבע. בדיוק, שכבר מתנגן ברקע. נפלא. איזה יופי. הולך להיות מאוד מאוד כיף הערב הזה כאן, אני בטוח, אני כבר מתחיל ליהנות. סירה של עץ קשורה לגזע, על הגדה שתי חסידות, עלים צפים ליד המזח, סיור מתוך האגדות. ריח וצבע זועת או הטבע שקמו אל תוך הלב, דופק לא נח שלי או שלך על השקט מטופף. חמאה ולחם עוף ביין, כוסית של ברנדי משובח, הרסל בצל העץ מתוח, ואת נראית יפה כל כך. ריח וצבע זו את או הטבע שקמו אל תוך הלב, דופק לא נח שלי או שלך על השקט מטופף. שקמו אל תוך הלב, דופק לא נח שלי או שלך על השקט מטופף. אוקיי. אנחנו לא יכולים לשמוע. אתה יודע, יש לנו כבר הרבה חומר היום. יש אלפים. צריך להספיק אותם. כן, אז הסיפור אחרי השיר הבא, הוא סיפור פנטסטי. בזמנו הייתי מנהל מוזיקלי הרבה מאוד שנים של כל הפסטיבלים של פסטיבלי ילדים. נכון. פסטיבלים האלה נתנו, הביאו המון המון להיטים. אולי נשמע בהמשך את עודני ילד, מסיבה של סמבה. ברור. שירים. אני באמת, לא בטח על זה. שולן ברוגז לעולם. זה, כל השירים האלה אני מעורב בהם. ואחד הדברים המפתיעים שהמאזינים אולי לא יודעים, איך זה מתנהל כל העניין. אז פסטיבל הילדים, היו כל מיני יוצרים, מלחינים וכותבים, מביאים שירים על קסטות, בזמני הקסטות. נכון. מפה המעבד המוזיקאי היה לוקח את השיר, כותב את העיבוד, היו בו עם נגנים, והנגנים היו מחולקים לשתי קבוצות, נגני הריתם סקשן, שזה טופים, בס, פסנתר, גיטרה, ואחר כך היו באים כלי הנשיפה. ביום אחד אני עומד באולפן הקלטות, והנגנים יוצאים להפסקת צהריים, ואז אומרים לי, הגיע ברגע זה שיר חדש של יהודה פוליקר, וחייבים להכליל אותו בתוך הפסטיבל. אמרתי, אין לי עיבוד, הם הלכו להפסקה, מה אני עושה? אז התשובה הייתה, בשימה לקחנו אותך, וואלה. אתה הכל יכול. בהפסקה אתה כותב את העיבוד. עכשיו, אני צריך לחשוב בראש על הפתיחה, ועל המעברים, ועל הסיום. ויש לי 10 דקות, רבע שעה לכתוב את העיבוד. אני חושב שהעניין הזה של הלחץ דווקא תרם פה לעניין, כי כתבתי משהו שיכול להיות שאם הייתי כותב אותו בנחת, לא הייתי מצקד. זה פתיחה משוגעת של כלי נשיפה, כל מיני, זה שיר, לבד בקרנבל, נורית. תרועה. נורית גרון עם לחן של פוליקר והעיבוד שלי. כן, איזה יופי, חבל הזמן. יפה. עברי על רגל חברים, אנחנו איתכם עד 9.
בשש, אז לא חיכיתי רגע והגעתי בחמש. הבטיחו שיהיו שם ריקודים או רון חשמל, אז חיכיתי וחיכיתי שיהיה פה קרנבל. הזמן עבר, חלפה שעה וראיתי שאיש לא בא. אולי זו רק הייתה שמועה ואין פה מסיבה, אולי טעות בכתובת, איך הגעתי לכאן בכלל, אבל לא אכפת לי להתחיל לבד בקרנבל. אם אפשר לרקוד אז למה לעבוד, נתנו לי קצת בידיים, למה לחתות, כל רגע שעובר פה מתפספס וזה חבל, אז מה אכפת לי להתחיל לבד בקרנבל. אני רוקדת על אי תנועה, יורדת אל סף הרחוב, אפילו שכבר ערב, עכשיו קשה לי לעזור. רוקדת ורוקדת במרכז המעגל, ולא הפעתי להמשיך לבד בקרנבל. כי אם אפשר לקרוד אז למה נעמוד, רק תנו לי קצת בידיים, למה לחכות, כל הרגע שעובר פה מתפספס וזה חבל, אז מה הפעתי להתחיל לבד בקרנבל. מאוחר, לא יודעת מה קרה, הייתה את הנסיבה אבל הפתע נגמרה, כולם הלכו הביתה, התפזר המעגל, פתאום מצאתי את עצמי לבד, לבד בקרנבל. אולי חלמתי חלום מוסר, אולי זה קרה מזמן, עכשיו אני בבית אבל אף אחד לא כאן, לבד בתוך החושך, תנו לי קצב וחשמל, השאר כבר לא חשוב, מיד יהיה פה קרנבל. איזה יופי, איזה יופי, הקדם החצוצרות, הרסת אותי גם עכשיו, וכל זה בחיי אתה אומר, הכל בהפסקה, הכל בהפסקה של הנגנים. איזה שיגעון. איך עושים דבר כזה, כאילו, כל כך מהר, זה מקצועיות. עכשיו, הסיפור אחרי השיר הבא, שלחנו שיר יחד עם הכל עובר חביבי שכתבו מילים, הכל עובר חביבי, ואני כתבתי את הלחן, שם השיר עוד ועוד. עבדת איתם הרבה, אני רואה. כן, כן, גם אפילו לפסטיבל בצ'ילה עשיתי להם עיבוד, כן. אז מה שהיה בסיפור של השיר הזה, שכמו בהללויה, כמו בהללויה, שלומית קיבלה רגליים קרות, מה שאומרים, וירדה מהשיר. ברכה? ברכה מהשיר, כן. ואז היה בעיה שמה עושים עם השיר הזה. ואז הוועדה המכובדת של הקדם החליטה לקחת מבצעת אחרת, שזה אילנה אביטל. נכון. ואז אני באתי לננסי ברנדס, אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול להיות בהקלטות, אני טס לגרמניה עם יורם גאון, ורשות השידור לא מוכנים להחליף את מועד ההקלטה, אז אני נותן לך הסקיצה פה, תעשה לפי הסקיצה אותו דבר. הוא לא עשה לפי הסקיצה. הוא התחיל קצת להתחכם, קצת לשנות. ננסי ברנדס. ואז, תשמע, זה פה הפואנטה, לא נסעתי לקדם, כי ידעתי שהשיר לא ייקח. ולפי דעתי, השיר יש לו פוטנציאל ענק, ואחרי שעברה איזושהי תקופה מסוימת, הזמנתי את הזמרת עידית הלוי, שהייתה בבנות יעקב. בנות יעקב, נכון, אני זוכר. והיא באה אליי הביתה, ועשינו ביצוע לפי הסקיצה המקורית, ואנחנו נשמע את... אז ניקח אותו, לפי המקורי. כן, לפי לא, את עוד ועוד של עידית הלוי. לפי עידית הלוי. כן, תשמע איזה דיסקו. לפי השתה אותה שזה יהיה. איזה דיסקו. נכון, איזה יופי.
אנחנו מדברים על אירוויזיון 1983, נכון? כן, זה היה אז מי שהתקבל לאירוויזיון או לקדם אירוויזיון, זה היה, איך אני אגיד לך, כמו שחייה בכוכב נולד, ממש משהו מדהים. כי לא היה משהו אחר, לא הייתה פלטפורמה אחרת, זה מה שהיה. אז מה שהיה, היום כל הבעיה היא שיוצאים 300 שירים בשבוע, יש 100 תחנות, ואף אחד אין לו זמן לכלום, והכל ככה עובר לנו ליד האוזן. אז היה בזמנו גלי צהל, רשת ג' רשת ב' וערוץ אחד, ויאללה, ואם היית באחד מהפלנטות האלה, שיחקת אותם. זהו, היה לך קל להגיע למאזינים. והיום, המאזינים הם בטלפונים שלהם, ובפלייליסט, ובספוטיפיי, וזה, והכל מפוזר ומאוד מאוד קשה. עכשיו אנחנו נלך קצת למשהו שהוא באמת הייתה פה מהפכה. מהפכה ענקית. בשנות ה-70, גדלנו על להקות צבאיות, היה לנו את כוורת, היה לנו כל מיני קלאסיקות יפות של שירים שכתבו משה וילנסקי, סשה ארגוב, ואני החלטתי... יאיר רוזנבלום. רוזנבלום, כמובן, כן, שהיה מתחרה שלי, אני הייתי מעבד מוזיקלי של פיקוד דרום, והוא היה בכל שאר הלהקות הצבאיות. הנחל. ואני החלטתי לעשות משהו שלא עשו. זה היה מיועד ליציאה תקליט שהולך לייצג את ישראל בכל העולם, שם התקליט סברה דיסקו. סברה דיסקו. עכשיו אני אספר למאזינים בשיא הקיצור מה הייתה הבעיה. ביקשו ממני לעשות את הבנו שלום עליכם. אורך השיר הוא 15 שניות. זהו. הבנו שלום עליכם, שלום עליכם, שלום, שלום, שלום עליכם. נגמר השיר. ואתה משכת אותו. עכשיו אמרו לי, רוצים 7 דקות. איך אפשר? איך אפשר? אז הייתה פה מהפכה גם בריתמוס, גם בקצב. רשת ג' כל כך אהבו את זה, שכל סיום שנה, במשך 3 שנים, ישמיעו את התקליט הזה בסוף התוכנית, שאם נשאר להם דקה, דקה, כל הזמן היה... זה כמו סברס, יצא מיונס כזה שנקרא סברס. כן. אז זהו, אז סברס נגיע אחר כך, אבל נשמע קצת מהבנו שלום עליכם, שהפך את המדינה. הנה, וזה עכשיו יהפוך אותנו, אני בטוח. שמע, הבאת לכאן רוח צעירה, רוח ככה אנרגטית, יש פה וייב טוב הערב הזה, איזה כיף. עם כל הכבוד, אורי, אנחנו לא הולכים עכשיו לשמוע את 7 דקות, יש לנו כל כך הרבה חומר להספיק, אז בואו קצת נקצץ אם אפשר. טוב, אז כאן, כן, קודם כל רק להזכיר את השדרון המיתולוגי עליו השלום, אל ישראלי, המנוח, וואו, שהוא טעם פה בקטע הזה, בשיר הזה, הוא עשה שלום, שלום עליכם. עם הקול שלו היפה. עם הבאס, כן, היה מדהים. אחד הדברים הכי קשים למעבד מוזיקלי, זה שלוקחים עיבוד שלו, או הפקה מוזיקלית שלו, שמאוד מאוד הצליחה, ומבקשים ממנו עכשיו, מאותו מעבד מוזיקלי, להגיד לו, אדוני, תבוא עכשיו ותעשה עיבוד חדש, אבל כבר הצליח, עכשיו זה להיט. מאוד קשה. אנחנו נשמע עכשיו שיר מדהים של קובי לוריה, עם הפקה מוזיקלית שלי. יש לנו את המקור של להקת פיקוד מרכז. אבל אני לא מבטר לך על זה. כן, זה שיר מדהים, ילל, ילל. של להקת פיקוד מרכז. כן, הייתי אמנה. זה בסדר, אתה יכול לספר. כן, השיר הזה הייתי מנהל מוזיקלי של הלהקה,
יצרנו שם המון להיטים באותה תקופה. אנחנו נשמע אותם בהמשך. כן, אנחנו נשמע את זה גם בהמשך. וגם חידוש השיר הזה. ואת החידוש מיד נשמע אחר, שהמאזינים יוכלו להבדיל. להגיש בהבדל. אתה יודע, כן, זה המקור. ילל ילל. מור וקין המון ופלפלים ויסמין ג'ון אקן זה יום שישי ושבס הוא שבת אי אפשר לצאת מזה הכל כמו סלט מהישיבה עולה תפילה אשכנזית על צריח ממול הקורא מואזין ילל, ילל, לבוקר ופלל הזמר מתגלגל והוויכוח מתפלפל משרד הבינים הפיתיים, החומוס והצנוברים התמזג עם האוויר ועם השירים מתגנבת ויוצאת מתוך הצעיפים רק דנית הבטן אל מכל הכיסופים הופ הופ נותן סימן והתמול מוכן ירחיה מתבטלו לכאן ולכאן ילב ילב אתה חייב לנו סיפור על העיבוד החדש, ואז אנחנו נתחיל לנגן אותו גם תוך כדי. זה היה, היה קשה, ויש גם סיפור מאוד מצחיק על העיבוד החדש. טוב, בשנת 2010 יצא תקליט מדהים של להקות הצבאיות שרות את כל הקלאסיקה, מבצעות את כל הקלאסיקה, והוחלט שגם השיר יעלה ליה, ולא היססו, למרות שעשיתי את העיבוד הזה שבאמת שודר אינסוף פעמים, תעשה מחדש את ילל, ואני לא הבנתי איך אני... לא ידעתי מה אני עושה. אז מה עשיתי? החלטתי שאני פותח את השיר עם הוואל. למה? כי ההוא היה טנה, טנה, אז מה, אותו דבר? לא, מה? ואז באתי בצבא ושאלתי את האנשים שאחרים בלהקות צבאיות, אם יש זמר ים תיכוני שיודע, יכול לעשות מהוואל. כן, אמרו, יש, כן, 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 יש פה להקת פיקוד מזרח. אמרתי, וואו, ניגשתי לסולן, אמרתי לו, תגיד לי, אתה יודע לעשות מהוואל? אומר לי, לא. איזה מין דבר זה. אני אומר לו, איך התקבלת ללהקה של זה? קיצור, אני כתבתי את המהוואל, והשינוי בעיבודים הם שהחדש הוא יותר קצבי, הוא יותר דנסי, והוא יותר עכשווי. אז אנחנו עכשיו שמענו את הישן, ועכשיו נשמע קצת את המהוואל על ההתחלה. יאללה, בוא. נשמע, קדימה. יש לנו אותו. בוא נראה. שוק הבסמים מור וקין המון ופלפלים ויסמין אני
כן, איזה יופי. אתה יודע שמנחם פרי היה פה, אז הוא סיפר לי שתמיד שדרנים היו מדברים בסוף השיר, והייתי אומר לו, הייתם עושים את זה בכוונה כדי שאנשים יוכלו לחנות את התקליטים, לקנות את השירים, נכון, את התקליטים, נכון, אז הוא אומר לי, לא, ממש לא. עשינו את זה כדי להספיק במקום 12 שירים בשעה, 14 שירים בשעה. הנה, אנחנו מקצרים. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אין מה לעשות, אבל באמת, קובי לורי המלחין כתב, אמר לי וכתב לי שנתתי חיים חדשים לשיר, ואני מאוד אוהב את זה, כי יש באמת שינויים בין הביצועים. הסיפור אחרי השיר הבא הוא סיפור מדהים. לפי תקנות אקום, כשאתה מוציא שיר לרדיו, אסור לך לפגוע ביצירה. אתה לא יכול לשנות את המילים, ואתה לא יכול לשנות את המנגינה, ואם אתה עושה את זה, אתה עלול לקבל גם תביעה משפטית. מה אתה אומר? ועכשיו הגעתי לבעיה, כאשר ביקשו ממני באותו תקליט לעשות את השיר הידוע של נעמי שמר מחר. זה שיר כל כך עם האקורדיון של הקטנח על מחר, אולי נפלי, אומבה אומבה, ופתאום אני החלטתי להביא קצב, אבל הייתה לי בעיה. השיר נכתב בארבעה בתים, והיה לי ארוך, כי החלטתי באמצע להכניס איזשהו קטע דנסי כזה של דיסקו, מטורף, באמת, ופחדתי שאנחנו נקבל תביעה, ויצרו את כל התקליט בצו מניעה, בגלל ששינינו את היצירה. אז נעמי שמר כבר לא הייתה בחיים, אז צלצלתי לנני, הבת שלה, השמעתי לה את העיבוד, היא אהבה, ונתנה אישור, והנה השיר מחר. וזה מה שיצא. השיר מחר בלבוש 2000, שנות 2000. 2022. נכון. כבר. חברים, עברי על גל, אנחנו איתכם יחד עם אורי קריב כאן באולפן, איזה כיף לנו הערב הזה. מחר, אולי נפליג בספינות בחוף אילת עד חוף שנהר, ועל המשחטות הישנות יטעינו תפוחי זהב. בכל המשעולים ארי בעדר צון ינהג מחר יקו באלף ענבלים המון והמונים שלך השיר הזה עושה לי חשק ואני אעשה את זה, לעשות כאן תוכנית מיוחדת ספיישל לכבוד יום העצמאות כן. של שירי להקות הצבאיות, אבל אני רוצה לעשות משהו יפה, מתנועות הנוער והחלוצים עד להקמת הלהקות הצבאיות. נכון. רעיון שאני הבאתי כן. ויורם רותם זרם איתי ואמר, אתה יודע מה? איך אתה לא הזמנת עד עכשיו את אורי קריב? אמרתי, אתה יודע מה? וואלה, נתת רעיון, רק בגלל הקטע של להקות הצבאיות. אז החלטנו לעשות הפתעה גם לאפי נצר, שכתב שיר, אנחנו לא נשמע את כולו, כי כמו שאמרנו קודם, יש המון מה לשמוע. שיר במקצב הוואלס, טיילנטה אומפאפאי, טרטטרטטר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 
הדיסקו הזה,
עם קצת ניואנסים צרפתיים של הקורדיון. איזה יופי. וואלה, נכון, יש פה. כן. יאללה, מלכות החרמון, בקצב. יפה. כל הערים השמחות פרצו שוב בהורה סוערת. טיפסנו עם כל הרוחות אל פסגת החרמון הזוהרת. עם שחר הלילה נמלט תובע העמק באור. דמשק באופק נבלט, גלבוע נושק לתבור. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושאך על כפיים מעל ארפילים, ארפילים וענן, לכתוב כוכבים בשמיים. אילו היית כאן איתי, הייתי נותן לך מזכרת את כל האורות חמדתי, מהבניאס ועד הכינרת. הייתי מגיש לך מלכות טובלת בים של זהב. משלג הייתי תופר לך שמלה לבנה כשנהב. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושא על כפיים מעל ארפילים, ארפילים וענן, לכתוב כוכבים בשמיים. היינו גולשים במדרון, היינו שוטפים עם הרוח, שוטפים בחדוות עם ההון, נושקים זה לעזור לתנוח. אחת לא נמצאת לצידי ורק המקלה בידי. נשפטתי אבנה לחמות ארמון במלכות החרמון. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושא על כפיים מעל ארפילים, ארפילים וענן, לכתוב כוכבים בשמיים. לו היית לידי, לו את כאן, לו את כאן, הייתי נושא על כפיים מעל הפילים, הפילים בענן, לכתוב כוכבים בשמיים, לכתוב כוכבים בשמיים. המילים של יובב כץ, יש לציין, כן, שהוא גם היה נכון, שדר רדיו. נכון, כן, כן, כן. וזה באמת הפתעה, כי השיר הזה קיבל אמנם המון ביצועים, אבל לקחנו אותו באמת לביצוע שגם בני הנוער ואנשים של היותר מהדור של היום יוכלו לשמוע את זה, כן, בכיף. עכשיו, הסיפור אחרי השיר עודני ילד. זה לא היה פשוט, זה לא היה פשוט, כי כמו שעשיתי את המהפכה הזאת בסאבר דיסקו, שהחלטתי לעשות דיסקו שלא היה, החלטתי לעשות פה, לנפץ פה כמה מיתוסים. ראשית, להקת הקולובר חביבי בהתחלה, שהם הופיעו, הם היו בסגנון להקה צבאית, הם היו, כל אחד היה לו את הפינה שלו, את הסולו שלו, את הכבוד שלו, ואני באתי ואמרתי להם, תקשיבו טוב, אם אתם רוצים שהשיר הזה, עודני ילד, ייקח מקום ראשון, נגמר הסגנון להקה צבאית, אתה יש לך את הבית הראשון, את שאלת הפזמון, יש פה סולנית, ויש פה שלושה מלווים. בדיוק. כי המטרה מקדשת את כל האמצעים. אתם רוצים לקחת את זה קדימה ולזכות, ככה חייבים לעשות את זה. ובנוסף לזה, כל השירי הילדים באותה תקופה של פסטיבלי הילדים, היו פלם פלם עם פעמונים, עם כאלה דברים כאלה קטדיה, כאלה משהו כזה. למה ככה? כן, לא יודע. כל כזה, הכל כזה קצת נאיבי. ואני באתי, ואני אמרתי, הולכים לתת פה בראש. חזק. רוקנרול עם גיטרות צועקות, כמו זה. וזאת הייתה מהפכה, וכולם ישבו בהיכל התרבות, ראו את הביצוע הזה, והיו בהלם. שמה, זה תפס חזק. והשיר, עד היום, קיבל בזכות העיבוד הזה, באמת מלא מלא ביצועים, והוא קלאסיקה. עודני ילד. ברור. עוד איזה קלאסיקה. אני מנגן אותו המון בתוכנית דרך אגב. כן. אני כל כך... דרך אגב, שלומית אהרון הייתה כאן. כן, איזה יפה. יחד עם קיקי. היה מאוד יפה, לפני 4 שנים לפחות. בשמיים יפה התכלת, בים הסוף הנעלת, בים הסוף הנעלת, הגדולים שואלים, נו ילד, מה תרצה לעשות כשתגיד?
איזה שנה זה היה בעצם? פסטיבל הילדים? פסטיבל הילדים האלה היו, לפי דעתי, אזור 82, 3? כן, משהו כזה בשנים האלה, והיו לי שנים מאוד עמוסות, כי הייתי גם המנהל המוזיקלי של כל הלהקות הצבאיות. נכון. מנהל מוזיקלי של ירום גאון. 40 שנה. שמע, זה טוב, אבל הכל דומה היום, לא השתנה כלום. רק מה שהשתנה שיש יותר עבודה. אז מה נגיד לך? אז ככה, אז, וגם התעסקתי עם הלהקות הצבאיות, וזו הייתה אחריות עצומה, כי בעצם הסיפור אחרי הלהקות הצבאיות, שזה היה בעצם, הקימו אותם מחדש, ואחר כך עוד פעם פירקו אותם, ואף אחד לא יודע איך הם התפרקו בנושא, למה לא שומעים היום להקות צבאיות כמעט? באמת למה, מקרה? אז אני אספר שנייה, רפול פירק אותם בעצם. לא, אז זהו, כולם מאשימים את רפול. נכון. אז אני אגיד לך מה, רפול לא, לא, לא סגר את הלהקות צבאיות, הוא הקים מקהלה של שירים רוסיים. צוותי הוואי. צוותי הוואי, אבל הם שרו רק מוזיקה של שירים רוסיים, כי זה מה שהוא ביקש ודרש. ואחר כך מה היה? בשנת 83 הקמנו את הלהקות הצבאיות, והתלבטנו באמת, באמת באיזה שיר אנחנו נחזיר את הלהקות הצבאיות, איך נביא את הלהקות הצבאיות מחדש לתודעה? כי הם ירדו מהשידור לחלוטין. ואז הוחלט לעשות את השיר שעשיתי לו את העיבוד, וזה באמת שיר שהוא פנטסטי, קום ויתהלך בארץ. יש לך פה בשליפה או שאנחנו... בטח, יש פה, אז תשים קצת. תראה לנו על אחר, אבל אם כבר הגעת לזה, אז הובלת לזה, אז נלך על זה, כמובן. טוב, נעשה את זה. הביצוע החדש, העיבוד החדש. העיבוד החדש. במקור זה עם יהודה אליאס. גם פה. גם פה, אבל יש... אביב רוזנפלד אמר לי, איזה כיף שהשיר הזה היום יהיה, אם ייצג את יהודה. כן, כן. זה עיבוד חדש, כן. מאוד אהבתי. שמע קצת. קום ויתהלך בארץ בתרמיל ובמקל, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא יקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. זאת אכן אותה הארץ, זאת אותה האדמה, ואותה פיסת הסלע הנצרבת בחמה. ומתחת לאספלט, לבנייני הרעבה, מסתתרת המולדת, ביישנית וענבה. ויתהלך בארץ בתרמיל ובמקל, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. הביצוע הזה, כן, יש גם מודולציה. כן. מודולציה זה שעולים בסולם שבמקור אין, עכשיו זה בא. אוקיי, בוא נשמע רגע. צודק. ובדי תפגוש בדרך שבטרץ ישראל, יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה. היא תקרא
להלך בארץ בתרמיל ובמקל ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל איזה יופי. עכשיו, יהודה אליאס, חברי הטוב, אין הופעה שהוא לא מספר את הסיפור הידוע, שקיבלנו את השיר הזה, הוא ניגש אליי בהפסקה ואמר, אני, תשמע, זה לא משהו טוב, זה, תן את זה למישהו אחר. ואני אמרתי לו, איזה יהודה, זלזול, בשיר זה טוב. הוא היה חייל. אבל אני, היה, כמעבד מוזיקלי, הייתה לי סבלנות לשמוע את כולם, ואמרתי לו, יהודה, תקשיב טוב, תבצע את השיר, אתה כל החיים שלך תודה לי. והוא כן. מזכיר את זה כל הופעה כמעט. עד היום. עד היום הוא זוכר את זה כאילו את, זה היה אתמול. הסיפור העצוב של הלהקות הצבאיות היה שבשנת 83 חזרנו עם קום ותלך בארץ עם ים של להיטים, תודעה ענקית ואהבת הקהל. בשנת 92 התמנה רמטכ"ל חדש, אהוד ברק. אהוד ברק קיבל החלטה אסטרטגית שהוא לא מעוניין שהלהקות הצבאיות לא יקליטו יותר שום שירים חדשים, לא יופיעו בטלוויזיה, לא יראינו ברדיו, הכל רק במוצבים ובשט, כלומר, הופעות שטח. כן. ואז מה שקרה בעצם, התחיל, נוצר וקום, והלהקות הצבאיות פינו את מקומם לכל הלהקות שהגיעו, אחר כך היה כמובן גם כבר התחילו להתפתח אתניקס וטיסלאם ונוער שוליים. בנזין. ובנזין, וכל הרוקנרול של זה, והלהקות הצבאיות פשוט נעלמו, כי הם לא הקליטו, והם נעלמו מהתודעה, ועכשיו אנחנו נשמע את השיר האחרון שהוא קלט בשנת 92, ממש, איך אני אגיד לך, 5 דקות לפני שאהוד ברק סגר לנו את הברז, הצלחנו להקליט שיר בשם צבר, שחידשתי אותו ב-2010, מילים מופלאות של דודו ברק, שמספר על צבר, דודו ברק, יפה מאוד. שכתב על צבר שנולד ליום שלום ומלחמה. הנה זה בא. ליום שלום ומלחמה. נולד טהור לשדות הכמש לאב חכם ואם תמה לעיר קדושה לכפר פורח ולקיבוץ בו חמדתו דמותו קשה בלב זורח ובשלהבת נשמתו צפר שושו יקה בראש וחג ויום תוגה מושך בעול בכל הקודש הנה ערק עוד ארוגה אוחז מגל אוחז בחרב אישה בתף בזרועותיו מביט אל על אל תוך הערב ואור מוצף מעל חייו שמש ליום שלום ומלחמה נולד טהור לשדות הכמש לאף חכם
בהם תמר. איזה יופי. סוגר לנו את השעה הראשונה דרך אגב. כן. של דברי הלגל, איזה כיף. כמה זה באמת, דודו ברק נולד לשלום ולמלחמה, באמת משהו מדהים. כן, עכשיו בשנות ה-80, כמו שדימנו קודם, היו הרבה פחות תחנות רדיו, וכמו שאתה ציינת, רשת ג', רשת ב', גלי צהל, כמעט, והיו... הגל הקהל. גל הקהל, כן, נכון, רשת ב', ומי שהיה מצליח לשחיל שיר למצעד השנתי של רשת ג', זה, איך אומרים, כמו שחייה בלוטו, זה כמו בום כוכב נולד, למה? כי אחר כך הרשת ג' הייתה מזמינה כ5 עד 6 שירים לביצוע באשמת בחורה. וכיוון שהיא הייתה מזמינה את השירים, היא הייתה גם מאוד מטפחת את השירים האלה, ומשמיעה אותם אחר כך במשך כל השנה גם לצדיק. ואני לא יכול לשכוח את אחד הימים הכי שמחים שהודיעו לי בטלפון, שהשיר את עיניך שם מזרחה התקבל למצעד השנתי באשמת בחורה, מטעם רשת ג' ואז ידעתי שהשיר הזה כבר יהפוך לקלאסיקה נצחית. הוא יגיע גם בהמשך. כן. אבל את השעה השנייה אנחנו נפתח עם השיר נגן אקורדיון. אבל קודם כל, כדי שכולם יבינו איפה הם נמצאים, אז... רדיו קול נס ציונה, להרגיש בבית. 106 FM. בימים שהגרוש היה כסף והלירה הייתה מנייר, בשמיים עוד טסו מיראז'ים והאוזי היה שם דבר, הנונון עוד היה אז קומנדקה, השרמן היה השריון, אז היה לנו נשק סודי ויקר, היה אקורדיאון. נגן, נגן אקורדיאון, שירים ואהבות, אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות. נגן, נגן אקורדיאון, שירים ואהבות, אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות. הוא ליווה ליקות שבדרך, הוא נדד בדרכי המדבר, הוא נסתם באבק ובגשם, אך תמיד הוא אמר אין דבר. הוא איננו צריך מיקרופוני, רק אדם שידע ביתנו, שיצמיד עוד אותו לליבו העולה, המשמיע תמיד מנגינות. נגן, נגן אקורדיאון, שירים ואהבות, אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות. נגן, נגן אקורדיאון, שירים ואהבות, אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות. והיום נשאר מכל אלה, ובקושי נשאר זיכרון, בין אשר מנסטן והפרימוס, שם מוטל לו גם אקורדיאון. אבל מי עוד יוכל להשמיע כמו אז מנגינה היוצאת מן הלב. נגן, נגן אקורדיאון, שירים ואהבות, אולי תוכל עוד גם היום לפתוח לבבות. איזה יופי של שיר. לא קוצים כבר דברים כאלה. לא, אתה יודע, אני כל כך מתרפק על הצלילים האלה של פעם, כן. שגדלתי עליהם בעצם, ואין את זה היום, חבל. אבל תקשיב, זה לא היה פשוט בכלל. אני אגיד לך גם למה. ציינתי קודם שבאמצע שנות ה-80 התחילה כל התופעה של טיסלאם ונוער שוליים, קצת יותר מאוחר, ומשינה וכל הלקות האלה, ופתאום כל הסאונד הזה שיבואו... נעלמו. ולא, לא, לשיר מולם, להתמודד איתם עם שיר של אקורדיון, נצחקו. אז מה עשיתי? ידעתי שזה לא ילך, מראש. פניתי, אני מנהל מוזיקלי שלו עד היום, ליורם גאון, וביקשתי ממנו טובה. ביקשתי ממנו טובה. אמרתי לו, יורם, תקשיב, אם אתה לא עוזר לי, אין שיר.
ממש כמעט הכרחתי אותו להגיע לאולפן, כן. ויוצאנו ביצוע לרדיו של יורם גאון יחד עם להקת פיקוד מרכז. לצערי הרב, אני אומר גם בצער, שביצוע שאף אחד לא זוכר, כי הרדיו, השיר פרץ בענק עם יורם גאון ופיקוד מרכז, ושיצא הסינגל של פיקוד מרכז עם דוד דאור, זה מה שבעצם נשאר עד היום. והשיר את עיניך שם מזרח, סיפרתי עליו קודם, הוא היה שיר השנה, הוא שמע אינסוף פעמים, ועד היום יש הרבה תמלוגים. אז יאללה, בוא נשמע אותו, ואחרי זה את יורם גאון, כן, במה שדיברת, אבל נשאיר את, את המאזינים עדיין טיפה במתח, כי הם לא יודעים על זה שאנחנו מדברים. וואה, יש כמה. אז כן. מיד אחרי זה. שיר מאוד יפה, אני מאוד אוהב את, את, את הלחנים, זה... את העיבודים האלה של... מרגישים את ארץ ישראל. כן. היום זה כבר לא... פתיחה עם חלילית. אין, אין דברים חלילית. כאלה. חלילית. לא חליל, חלילית. כן. מדהים. זה כיף זה היה. אדמה מול אדמה, חממה מול חממה, איך צמח פה בשממה שפע מבורך. הירדן כמו ראי, קחי משקפת ותראי את השפע והפרי פה במזרח. את עיניך שם מזרחה ומולך שוקטת נחה, ארץ הבקעה על שתי גדותיה. את עיניך שם מזרחה ותראה איך היא צומחה ועולה מתוך אלפי אלפי שנותיה. שתי גדות לירדן, זו פורחת זו גם כן, ושכן אל מול שכן יבולו נושא, ואדם אל מול אדם, ואולי גם פה גם שם על האפר ואדם ירק יחסר. את עיניך שם מזרחה ומולך שוקטת נחה, ארץ הבקעה על שתי גדותיה. את עיניך שם מזרחה ותראה איך היא צומחה ועולה מתוך אלפי אלפי שנותיה. את עיניך שם מזרחה ומולך שוקטת נחה, ארץ הבקעה על שתי גדותיה. את עיניך שם מזרחה ותראה איך היא צומחה ועולה מתוך אלפי אלפי שנותיה. הבטחת לנו סיפור מאחורי השיר הזה, בעצם? מה שסיפרתי קודם על את עיניך שם מזרחה, שמאוד מאוד, הייתי מאוד מאוד בשמחה גדולה, כי הלהקות הצבאיות הגישו כמה שירים, והרדיו בחר את עיניך שם מזרחה, וברגע שקיבלתי את ההודעה, כל כך שמחתי, כי ידעתי שזה שיר מופלא, ו... היה חשוב מאוד שרשת ג' ידחפו את זה, כי באותה תקופה התחילו, כמו שמעתי קודם, נוער שוליים ומשינה וטיסלם, וזה, וזה באמת נשאר קלאסיקה. יורם גאון, עשינו את תקליט בשנת 2007 לפי דעתי, והקדשנו את כל התקליט לירושלים, ואני, יש המון המון ביצועים, כל התקליט הוא נפלא, אבל בוא נשמע חלק קטן מהשיר של ירושלים, האחרת שבו יזהר כהן מבצע בה. והנה זה מגיע עכשיו. אין לי יורם גאון, בשיר הזה בכלל. הוא בכלל. אהובתי על מגדלייך הגבוהים, פרוסה אדרת השקיעה סמוקת שוליים, קשה קשה שלא להיות בך נביאים, או לפחות משוררים ירושלים. אך בין חוזייך שניבאו בך נואשות, את המלכות ואת הדם ואת החרב, אני רוצה להיות הילד הראשון
שיתעורר בירושלים האחרת. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. אהובתי מול בית הספר לשוטרים ומול אותה גבעת תחמושת דם ועצר, את כל פצעי החפירות כמו בתפרים, חובש הזמן בתחבושות קרירות של עשר, ובשוקי הצבעונים צועק הרחוב בעברית שרודה כזאת וערבית ניחרת, כשעתיד על החשבון פורח חור במפרעה לירושלים האחרת. ירושלים, ירושלים, ירושלים של שלום. ומירושלים אנחנו רוצים לעבור ליפו, אתה יודע. רגע, צריך לציין, צריך לציין פה דברים חשובים. אני עובד בכל הז'אנרים, אני עובד עם זמרים סולנים, אני עובד עם זמרים ששרים מוזיקה עכשווית, אני עושה פופ של עכשיו, אני חוקר את ה-MTV של היום. יש לי שלוש חבורות, להקת הסדרה מהפולה, להקת שירלי מחיפה, ולקה פינה בעמק. שהם דרך אגב, דיברו איתי בפייסבוק אתמול ואמרו לי שהם רוצים קישור לשידור החי, הם רוצים להאזין לתוכנית, אמרתם להם שובה, קבלו קישור. והתוכנית גם תעלה. להקות, שאני אומר לך בצנאה, הם לא מוותרים עליי. פינה בעמק זה 37 שנים. כן, נכון. וגם הסדרה זה כמעט 22, ושירלי זה גם, הם לא מוכנים שאני, הם לא רוצים ללכת. אז אנחנו נשמע, לא נוכל לשמוע את כולם, אבל נשמע באמת ביצוע של להקת פינה בעמק עם הסולן אמיר גינת. כן. אמיר גינת מוכר לי. כן, כן, זה סולן שהיה... הוא שם מיכל טל. הוא היה במופע בימות של נעמי שמר, משהו כזה שם, ואמיר גינת פה במיטבו. מה שמיוחד פה, בשיר ששילבתי להקה עם סולן בעיבוד כאילו מנהטן טרנספר, כלומר עיבוד ג'אזי, וזה שומעים בבית השני. יפה. זוהי יפו של וילנסקי, שנתן לי מחמאות על הביצוע הזה. אפשר גם אם החלטת על את... יכול להיות. תה ואורז, יש בסין החידוש יפה מסוים. אז שומעים את זוהי יפו עם פינה בעמק. הנה. אתה יודע, מאוד יפה. שמעתי בבית, אמרתי, שמה, עיבוד זה באמת מופלא. באמת. מעל למסגדים עולה ירח, מעל ביתך עולים אורות מאור, ושוב שיחי יסמין נותנים פורח, ושוב אנחנו כאן מול השעון, ושוב ילדה בלי למה ומדוע, ידיי בזרועותיי חוף חזור. יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו מוזר בעיר הזאת, השכפים על המזח כבר אחו, והים משתתף בן אדם. זוהי יפו ילדה, זוהי יפו שחודרת כמו יין לדם. כאן מלח ועשן סביב גיטרה, סכין שלוחה ומשחקי שש בש, כאן משהו שיקור ולא מערק, וחם לו מן הסטייקים על האש. אך שוב ילדה בלי למה ומדוע, ידיי כאן במותני חופסות. יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת, השכפים על המזח כבר עפו, והיה משתתק ולדם. זוהי יפו ילדה, זוהי יפו שחודרת כמו יין אל הדם. סירות הדייגים קורצות באופק, הלילה משחק במחפואים, עם כל הסמטאות אשר באופק, ועם כוכבי השחר הגבוהים. ושוב ילדה בלי למה ומדוע, שפתיי ושפתותיי חרוזות,
יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בעיר הזאת. איזה הרמוניה בקולות, במוזיקה, הכל מתחבר יפה. כן, אבל רגע, יש לי פה דבר, אמנות. יש פה דבר עצוב לספר, לצערי הרב. אני אומר את זה כמעבד מוזיקלי שבא מהשטח. הרדיו היום לא מטפח עיבודים קוליים, לא משמיעים הרכבים ווקליים, לא רק דווקא חבורות זמר או להקות צבאיות, לא משמיעים כמעט, זה הכל הפך לשירת סולו, וההרמוניה הקולית פתאום נסתה לא חשובה. ואני אומר את זה בצער, כי חבל, קלקלו לאנשים את האוזניים. באמת חבל. חבל, יש כל כך דברים יפים. יש גם להקות כמו ווקל פיפל, וכל מיני מנהטן טרנספר בחול. יש דברים שאפשר לעשות בהרמוניות קוליות, דברים מדהימים. והתרגלנו לפשוט, תן לי את המנגינה, עזוב אותי מהקולות, עזוב אותי מההרמוניה, עזוב אותי מהעיבודים. סתם מילים. כן, זהו, זהו. כמו יורם גאון אומר, היום, לא, לא, לא רוצה להעליב את האנשים שכותבים היום, אבל המקסימום זה בא לי עלייך מאמי. זה המקסימום. אז מפה אנחנו חוזרים באמת לשירים של הקדם אירוויזיון. השיר המופלא עם המנוח לא מזמן. צביקה ביק. כן, עליו השלום. שעזב אותנו. ועשינו שיר חיבור הכל, הוא, והכל עובר חביבי, ואני, וכולנו יצרנו את השיר. רומנטיקה שהיה. המילים של עמי מנדלמן ויובל דור. כן, חביבי. כל עובר חביבי. אוקיי, הנה זה בא. מתחיל יפה. אירוויזיון. רומנטיקה, הלילה ניזכר. רומנטיקה במשהו אחר. לרגע קט ירח מצטחק מעל החור. בואי לאהוב. רומנטיקה ימים של שושנים. רומנטיקה של כל המיית יוני. רומנטיקה שלכת של כתום ושל צהוב. בואי לאהוב. רומנטיקה, רומנטיקה, עוד חלום קטן. רומנטיקה, שהוא אחר. ירח שד לאט לאט שמיים של כפיפה. את כל כך יפה. רומנטיקה, עוד חלום קטן. רומנטיקה לילית. רומנטיקה בין איזה רומנטיקה של צביקה ביק, איזה יופי, איזה עיבוד נהדר. יפה. אז אני... גם מילים. כן. לספר למאזינים,
שאני מאבד מוזיקלי מפוספס בים התיכוני, במזרחי. תקשיב, קודם כל, רק לפני שלושה ימים צלצלו אליי ואמרו לי, תשמע, בערוץ 24 כתבו את השם שלך לסרט המיתולוגי קסח. אמרתי, כן, אני עשיתי את כל העיבודים לקסח. של חופני ודקלון. אם נוכל להשמיע גם את חופני קצת, כן, נעשה כן, כך, כן, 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 כן. ואז יכולתי ללכת ולעשות קריירה של מוזיקה ים תיכונית, והחלטתי שכיוון שיש לי כל כך הרבה אפשרויות לעשות כל מיני דברים, אני לא אתפח את זה יותר מדי, אבל אני יודע לעשות את זה. והמחוזת הבאה היא מיוחדת מאוד. למה היא מיוחדת? Okay. הזמרים הים תיכוניים, הם שרים תמיד סולו. הם לא מוכנים לשיר בקולות. אני לא יכול... שלא יגנבו להם את ההצגה? לא, בכלל בקולות, בדואטים, לא מוכנים ביחד. כי זה כל אחד עם הכבוד שלו. אגו. אגו. נכון. והייתה מחרוזת שעשיתי עם ארבעה זמרים, שרית חדד, זהב הבן, נתי לוי ואבי ומדינה, ואמרתי, חבר'ה, לפרגן אחד לשני, והם לא כל כך היו בעניין. אבל די אילצתי אותם, ואתה שומע פה משהו שלא נשמע מעולם. שרית חדד עושה קולות לזהב הבן. תשמע, בוא נשמע. אחרי זה נשמע לי את זה עוד. אוקיי, יאללה. שחטיני, חבקטיני, נשקטיני וג'יננטיני. שחטיני, חבקטיני, נשקטיני וג'יננטיני. איך נתתי לה את כל חיי ולא מצאתי רגע של מנוח. אנשים שורקים לי אחיי, אני נסגר כאילו לא שומע. אך בלה... הנה, זה הבא, בן, לבד? ועוד מה צריך, תעושה לקולות. רק אצלך זה קורה דברים, אתה היחידי שמסוגל להביא אותם למצב הזה. הנה, עכשיו. בוא נשמע, וואלה. ראיה של אבי ומדינה, והמחוזת ממשיכה, וכולם עושים לכולם קולות, וחגיגה גדולה. אז עכשיו אנחנו נחזור למקור. שם התחלתי את דרכי כמעבד מוזיקלי בלהקת פיקוד דרום, שעברתי שם את כל השלבים, מלהיות נגן על קלידים, אחר כך מפקד התזמורת, אחר כך מפקד הלהקה, ואחר כך מעבד המוזיקלי של ארבע תוכניות הלהקה, להקה שהייתה יחסית להקה אפורה, אבל הביסה את להקת הנחל כאשר קיבלה פעמיים את כינור דוד היוקרתי. מה אתה אומר? כן, ולהקת הנחל לא הבינו את זה, ושם הם לא היה להם המון להיטים, אבל כל כך אהבתי את הלהיטים במקור, שלקחתי את השיר אלעד ירד אל הירדן, בביצוע של עיבוד כאילו מתחיל מוזיקה של סרט אמריקאי, ואז נכנסת זמרת עם ניואנסים של ים תיכוני, על אלעד, והכל, וזה שיר ארץ ישראלי. הנה זה בא. וואו, הכל ביחד. ניקשת קיבלת, אתה יודע. הכל ביחד. אנחנו לא מבזבזים זמן יקר פה, אתה יודע. כל שנייה פה זה... נפלא. שמע. מזכיר לי כמו עם שני מיתרים מתנים ברטט, נכון? הנה זה בא. אלעד ירד אל הירדן, הוא ראה הכל פורח, להדוף אותו הריח ממש, כמו בראשון. Yeah.
אתה יודע, בא לי לעשות גם משהו ככה יוצא דופן, כי אמרנו שאנחנו הולכים להפתיע את המאזינים היום, והולך להיות כאן מעניין ומגוון, אז כן. אם מגוון, בוא נלך על משהו אחר, משהו אחר לגמרי, אבל לגמרי, ממש. לא בעברית אפילו, כן. בספרדית. איטלקית. יש שני ביצועים, יש השיר הידוע מפסטיבל סן רמו, איל מונדו, נכון. שיר יפהפה, שהיה בביצוע המקורי, עשיתי אותו עם זמר בשם רמי תלמיד, בוא נראה אם אנחנו משמיעים את הביצוע נכון, בשניהם הוא שר. ואותו ביצוע, כן, זה ישן, אוקיי. זה ישן, נכון? בוא נשמע רגע את אל מונדו כפי שהיה. איך הגעת לזה, אורי? אני עשיתי מופע ענקי שקוראים לו סן רמו בחזרה. פתאום בא לך ככה לעשות מין כזה סן רמו? אני עושה הכול. הכול. תשמע את זה. אתה ישן קודם, ואז... זה ישן, זה ישן. אוקיי. הנה, תשמע את זה יופי. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia, con dolore della gente come me. Il mondo soltanto adesso io ti guardo, nei tuoi silenzi io mi perdo e sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato ma al momento, la notte insegua sempre il giorno ed il giorno verrà. Azel mondo ayashan. כן. עכשיו, איך עושים, איך עושים מלמונדו שידבר קצת לדור של היום? איך? איך? חושבים, לוקחים את כל הסאונדים העכשוויים, ובונים פלייבק חדש עם אותו זמר, ומעיפים את הקיר. עם אותו זמר? עם אותו זמר. ושינית לו... את כל העיבוד מההתחלה. בוא נראה, איך יצא? אנחנו נשמע. משהו כזה. רגע. כן. כן. וואלה. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me, e intorno a me girava il mondo come se. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia, con dolore della gente come me. Amori, non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia, con dolore della gente come me. Il mondo איזה קצב. נו, אתה רואה? שמע. שיר אחר. איזה שינוי יפה עשית לו. כן. אז אני מתעסק עם כל מוזיקת עולם, והיה שיר אחד שצעד במצעד הבריטי, והגיע מאוד גבוה יחסית למקום השביעי, אבל לא הגיע למקום הראשון, כי אמרו לנו, איפה הלהקה? רוצים לראיין את הלהקה בטלוויזיה, ברדיו, ואין להקה. למה לא הייתה להקה? כי אלה היו חברי חלב ודבש. חלב ודבש. ששרו עם גלי עטרי. נכון. הם באו לאולפן, והסתלבטנו, ועשינו שיר שאנחנו קוראים לזה חתונתו של עובדאללה, בקצב היווני, הים תיכוני. טורקי נשמע לי, האמת. אפילו טורקי, השיר הוא טורקי במקור, אבל השיר כל כך הצליח שהוא יצא באין סוף אוספים בכל העולם. נכון. והוא מאוד מפורסם.
אז נרקוד... אני באופן אישי זוכר שנגנו את זה המון בעל בטוח, אתה יודע, בימי שבת. עד היום זה, עד היום זה. עבדאללה ווידינג, סגנון כזה, ניסטנה בבא ג'ין, נשמע לי כמו טורקית האמת. יאללה, תעיף את המזימינים, תעיף להם את האוזנה. בוא, יאללה. וואי, איך אהבתי אותו? זה היה בשבילי על בטוח של פעם, אתה יודע. גלעד בן שח. אמרתי, זה נשמע כמו טורקי לכל דבר, נכון. איסטן בבא ג'ין. אז תשמע, זה באמת המתנה שקיבלתי מלמעלה, שאני יכול לעשות את כל הסגנונות, שמענו ים תיכוני, שמענו להקות צבאיות, שמענו יורם גאון, שמענו פופ, שמענו שירי קדם אירוויזיון. אבל אופרה לא שמענו. ולא שמענו אופרה, אופה. אז תקשיב, חלום, אז זהו. אני עובד עם זמרי אופרה מוכשרים מאוד, והחלטתי לעשות שילוב של מוזיקה של אופרה יחד עם מקצב הטרנס, שזה דבר שמאוד קשה לביצוע, כי אתה יודע, לפעמים אתה יכול ליפול בין הכיסאות, הצעירים יאהבו את הטרנס ולא יאהבו את שירת האופרה, והמבוגרים יאהבו את האופרה ולא יאהבו את המקצב של הטרנס. איך עושים, נכון. איך עושים שילוב ביחד? עשיתי שילוב וגם כתבתי את המילים. מילים של אופרה בטרנס על זוג זמרים נפלא שעומד בכל מיני מקומות, באצטדיון, בדיסקוטק, ברחוב, שרים אחד לאחד שיר שאף אחד לא מבין את המילים, אבל מסתכלים בעיניים ומבינים שזה שיר של אהבה. אני מכיר ביצוע אחד של אופרה, כן. לפחות בסגנון כזה של טרנס, זה פנטום אופרה. נכון, אבל זה לא, זה לא, זה לא טרנס, ההפך, פנטום אופרה זה יש המון שיר. הנה, זה בא. אוקיי. אוקיי. יפה. שירת מלאה
זו אופרה בטרנס. לגמרי. גם זה יש. לגמרי. עכשיו נחזור למקור, לקצב אפרו-קובאני. משהו, תראה, אני הקלטתי במקור אותה, אני מת, כנגן. ואני אוהב את השיר, השיר הוא מאוד מיוחד, שיר של מתי כספי שבוצע על ידי שלישיית לא אכפת להם, ובדיסק הזה של 2010 החלטתי לעשות לו מקצב אפרו-קובאני כזה, קצת לטין, ולהביא שמחה ולחדש אותו, וממש סיפור קצר מאוד על השיר, שהוא, אתה פשוט לא מאמין, אנשים לא יודעים, קיבלתי קריאה דחופה לקצין חינוך ראשי, אוי ואבוי, תסתכל על הטק של יום תרב, תראה מה הולך פה, גסויות, מה זה לרדת את מותניה, לרדת אל מותניה ולחבק אותה וזה, ולגוע לפה ולגוע לשם, הוא אומר, בוא נפסול את השיר, אמרתי לו, תשמע, אם אתה פוסל את השיר, תעשה תהליך בדיוק הפוך, אז כל התקשורת דווקא תשדר את המקור, שהוא כבר מפורסם, אז הוא אומר, הבנתי, ואז הוא אישר את השיר, והשיר יצא בביצוע מחודש ב-2010, אני מת בדיסק של שירים במדים. יפה, יאללה, בוא נשמע אותו. יפה, איזה יופי, באמת יפה, כזה טרופי לטיני כזה משהו. לטיני. כן. אני מת לראות אותה הלילה, אני מת. אני מת לחלוץ את נעלילה, אני מת. מרוב געגוע לה, אני מת. מרוב געגוע לה, אני מת הלילה. לא אכפת לי המוצב ולא אכפת לי המצב. באמת, באמת אני מת לבוא אדום עיניים, אני מת. אני מת לפתוח את המים, אני מת לרחוץ את האוזניים, אני מת. לרחוץ את האוזניים, אני מת הלילה. ולא אכפת לי המוצב ולא אכפת לי המצב. באמת, באמת החולצה לפתוח, אני מת. אני מת לנשום את הניחוח, אני מת. שיהיה לי כוח באמת, שיהיה לי כוח באמת לשכוח. אני מת, אני מת, אני מת, אני מת שיהיה לנו זמן לשמיע כמה שיותר שיר, אתה יודע. שמונה תוכניות לפחות, נשמע הכל, אין לנו זמן. אבל אני עכשיו אספר למאזינים שיש לי גם חלום נפלא, ואני אוהב מאוד לכתוב יצירות מוזיקליות בלי קולות. ברור. אינסטרומנטלי. והשיר הבא, אני עכשיו מחפש את הכתובת בעולם, לשלוח את המנגינה הזאת, מוזיקה לסרט, בעיקר אולי סרט צרפתי. קראנו לזה מג'יק פיאנו. זה מעניין. מאוד יפה. זה רומנטי עם שכפים עם הכל. שכפים של יפו. שכפים של יפו. ממש. יאללה. אופה. זה נשמע יפה.
בואנה, איך אתה מפלרטט על הפסנתר, כמו שמפלרטטים על גיטרה, כאילו חופשי. איזה יופי, ממש הוקסמתי, ממש יפה. כן, כן. נגענו כמעט בכל, אבל אתה יודע במה לא נגענו? מה? בשירי תפילות. נכון. איפה המקום? בזה אתה גם, גם לזה הגעת כבר. הספקת כבר. טוב, אז תשמע, לא יצא לרדיו, אצלך זה כמעט השמע אותך, כי זה הושמע רק פעם אחת. רק פעם אחת, כי אין את זה לא ביוטיוב, אין ביוטיוב, אין בשום מקום. זה ביצוע לתפילת הבוקר, שהטקסט הוא טקסט שכל אדם מאמין קם בבוקר ואומר את התפילה, איך שהוא פותח את עיניים, הוא אומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. ויורם גאון הסכים בשמחה להקליט את השיר הזה, ואנחנו בעוד שבועיים לקראת יום הולדתו, ה-83. תשמע, תהיה כאן תוכנית ספיישל לכבוד יורם גאון, אני לא מוותר. אני גם לא מוותר לך שאתה לא משמיע את זה בספיישל, עוד פעם להפתיע אותו. את השיר מודה אני? כן, אתה תשמור לך אותו. אתה מעגל לי רעיון עם יורם גאון בטלפון. אם אני אצליח, אם אני אצליח, כי זה לא בטוח, לא בטוח. הוא איש שקשה לתת אותו. כן, כן. אז זה תפילת הבוקר. זה הולך ככה, נכון? בדיוק ככה. שמע, זה יצירת מופת. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. אתה נראית, אתה יצבת, ואתה עתיד להתלה ממני ולהחזיר בי לעתיד לבוא. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. שהנשמה בקרבי, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. אתה נראית, אתה יצרת, ואתה עתיד להתלה ממני ולהחזיר בי לעתיד לבוא. איך אנחנו מספיקים את כל החומר, אורי, תסביר לי, אנחנו צריכים פה לפחות עוד 6-7-8 תוכניות איתך, זה אי אפשר להספיק, תשמע. נתאם. סיפור הבא הוא סיפור מדהים. בשנת יובל למדינה, עשו תוכנית הכי הכי יוקרתית שיכולה להיות, פעמוני היובל. בתוכנית הזאת, הלבל של האומנים, של היוצרים, היה אהוד מנור, נעמי שמר, זה כאילו היה לבל. שאני באתי עם הצעה לשיר, הסתכלו עליי, אמרו לי, קריב, תקשיב, אתה תעשה שם איזשהו עיבוד, עזוב, שירים, לחן זה לא, אתה לא בלבל. אמרתי להם, יש לי משהו מיוחד, אני לא סתם אביא לכם. נו, מה כבר היית יכול להיות מיוחד? אמרתי להם, יש לי מוקלט את מגילת העצמאות. וואלה. והשיר התקבל, והיה בפעמוני היובל. זה שיר כל כך מרגש. בוא נשמע אותו. הנה, הוא כבר מתנגן לנו ברקע. וואו. מגילת העצמאות. לפיכך נתכנסנו היום, אהבתי, חברי מועצת העם, להכריז על הקמת מדינה יהודית ממדינת ישראל. מדינת ישראל תשקול על פיתוח הארץ הזאת לטובת תושביה כולם, בלי הבדל דת, גזע ומי. תושתת על יסודות חירות, צדק, שלום, ותוקם לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי מדיני גמור, שוויון בלי הבדל דת, גזע ומי. על יסוד אזרחות מלאה,
אזרחות מלאה ושווה על יסוד נציגות מתאימה במוסדות המדינה. לפיכך התכנסנו היום, לפיכך חתמנו היום המגילת עצמאות של מדינת ישראל. תבטיח חופש דת, מצפון לשון ותרבות, ותשמור על המקומות הקדושים לכל הדתות. לבני העם הערבי, תושבי מדינת ישראל, נקרא לשמור על השלום. לפיכך התכנסנו היום חברי מועצת העם להכריז על הקמת מדינה יהודית במדינת ישראל, לטובת אזרחיה כולם, תושבי מדינת מכיוון שזה כל כך מדגדג לך בלשון, אתה מוכרח לספר עוד משהו ועוד משהו, אז בוא ניתן לך. כן. מפרגן. הסיפור הבא על יורם תרלב המנוח, שאף פעם לא, לא, לי הוא אמר, אבל הוא לא אמר את זה בתקשורת. מאוד מאוד כאב לו שלקחו רעיון שלו, שילדי 67, אלה שנולדו ב-67 ושרתים ב-87, mm-hmm. נוסעים עדיין את החגור, כי הבטיחו להם שלא יהיו מלחמות, נכון. ושהבטיחו להם שכבר לא יהיה חגור, והם נכון. הכל והכל יש שלום. והוצאנו שיר מדהים עם להקת פיקוד מרכז בשם ילדי 67, נכון. שכתבתי את הלחן עם תרלב, ולצערנו הרב השיר לא קיבל מספיק פוקוס, ובא שיר אחר, חורף 73 עם אותו רעיון, אותו רעיון בדיוק. אני זוכר שם את תלם מוסרי בלהקה, שהוא היה אז. כן, אז זה ילדי 67 עם הרעיון המקורי של ה... של חורף שנת 73? לא, חורף 73 זה הייתה להקה אחרת, ומה שאנחנו שומעים זה הרעיון המקורי של יורם תרלב. זה הרעיון המקורי לפני השיר. לפני ההוא, כן, והם לקחו קצת מאיתנו. מה אתה אומר? אז הנה זה ילדי 67 שאנחנו שומעים. אוקיי, בשיר הקודם שמענו את מיטב הלהקות הצבאיות. כל הלהקות הצבאיות נתנו לי כבוד. כל הלהקות הצבאיות נתנו לי כבוד, וכל הלהקות הצבאיות הקליטו את... זה מגיע לך. מגילת העצמאות. בהחלט ראוי לזה. הנה, ילדי 67. שמולי גבודגוב על הגיטרה המדהימה. זה חתיכת נגן. עוד חלון נגוז איתן ידי 67 הילדים של המחר המוזיקה אחרת המילים אותו דבר סעו מבט קדימה אל תביטו לאחור ידי 67 מהקנים את החלון לא היינו לא הלכנו לא בנינו לא פתחנו ילדי 67 לא בנו את המדינה והוריהם נתנו להם אותה במתנה נתנו להם חלום שלא הצליחו עוד לפתור ילדי 67 מעדים את החלום Thank you.
טוב, אנחנו לחוצים בזמן, קצת קצרים בזמן, בוא נגיד. כן. עוד שיר שאתה מוכרח שנגן אותו, שנקרא... מסיבה של סמבה. אבל לפני כן, איתו נסיים. נכון. שיר של רשת ג' מאוד מאוד אהבו, ומה שאמרתי קודם, כן, זה שודר ב-9, ב-10, ב-11 כל שעה. למה? מה מיוחד בו? זה ביצוע בקצב הבוסנובה עם דורון מזר, מילים של ספדיה, ארץ ספדיה, מדהים ביופיו, ורשת ג' כל השדרנים התאבו, אבל לצערנו הרב... כן. אני מכיר אותה. ארלט. כן. ארלט ספדיה, אז כן. עכשיו, אבל הרשתות האחרות פחות פרגנו, ולכן השיר לא כל כך פרץ, אבל ברשת ג' יום, שלושה חודשים, יום, שלוש פעמים ביום. יאללה, בואי נשמע אותו. ואחרי זה נסיים עם מסיבה של סמבה. כן, מסיבה, היה לנו פה מסיבה אחלה. אחלה מסיבה. רגע, אחרי זה נאמר את המילים האחרונות. כשבחור נוסע על 60 קמ"ש, ומתוך הרדיו בניגון חדש, הכל שגרתי, רק שאני לא רגוע בדרך אלייך ולא בטוח. מה אני אגיד לך, מה תגידי לי, כשעל סף הדלת תעמדי מולי, וכל הפחדים שבתוכי אומרים לי לבוא וללכת זה לא מתאים לי. תקבלי אותי כשאני בא אליי, תחבקי אותי כמו תינוק בין ידייך, נדליק את האורות שקבעו מזמן, נדליק את האורות בעיניים, ושמש חורפית לא ניסוג מכאן כל עוד הלב נאמר. תחייכי לי כמו בראשונה, אולי תצליחי להגיד מילה, ירח יאיר ויצייר את שנינו, תמונה שתנציח אהבתנו. תקבלי אותי כשאני בא אליי, תחבקי אותי כמו תינוק בין ידייך, נדליק את האורות שקבעו מזמן, נדליק את האורות בעיניים, ושמש מורפית לא תיסוג מכאן כל עוד הלב נאמר. תקבלי אותי כשאני זהו, זה אורי, מה אתה אומר? היה מאוד כיף, אתה יודע, עבר כל כך מהר, וכל כך הרבה עיבודים, וכל כך הרבה שירים שחלקם אפילו לא ידענו שאתה עומד מאחוריהם. כן. כאילו, אני מכיר את השירים האלה מילדות, ופתאום מגלה את זה ומתרגש ביחד איתך, ואני אומר, וואו, שירים שגדלתי עליהם בעצם. כן, מה אני אגיד לך? המוטו שלי בחיים הוא מאוד פשוט. אני מאוד מתגעגע לעבר, אבל אני כל יום חושב גם על העתיד. על העתיד. קדימה. כי אין עתיד בלי עבר. נכון. וכל יום, מה עוד לא עשיתי ומה אני עוד לא אעשה. ומה אפשר עוד לחדש? השמיים הם הגבול. אין גבול. אין לך גבול. לך אין גבול. אתה אמרת לי, במקום שאני אחפש את עבודה, העבודה רודפת אחריי. אתה אמרת לי את זה. נכון. תשמע, זה נכון. הייתה לנו פה מסיבה. בהחלט, איזה מסיבה. אבל איך מסיימים מסיבה בעצם? עם סמבה. נו, אז שוב לקראת הכל עובר חביבי, לוקחת אותנו לסיום התוכנית הזו. איזה כיף. והיה לי מאוד מאוד כיף איתך, אורי, באמת, נהניתי מכל שנייה, באמת. תודה רבה. והתרגשתי מאוד וחיכיתי וציפיתי. נבוא עוד פעם. הנה, יאללה, אני מוכן לזה. חברים, תודה רבה לכם. אנחנו היינו רדיו כל נסיון למה וששפם, תוכנית עברי על הגל. תודה לאורי קריב, תודה לאופיר לוי המפיק שלנו. תודה לכם. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא בין 7-9 עם איתן מסורי. לילה טוב. ובלילה אז הלכנו לחדרנו מסיבה של סמבה, אף אחד לא נם בה, מסיבה של חמבה, קצב עוד לא תם בה, מסיבה של סמבה, וכולם כולם בה, מעליז לי במבה, איזו מסיבה. התזמורת מנגנת את הקצב המשוגע, השפן שתה קצת יין, השתולל ולא נרגע.
יתנו. כל הלילה חגיגה, מסיבה שסמבה, אף אחד לא נמבה, מסיבה שחמבה, קצב עוד לא תמבה, מסיבה של סמבה, וכולם כולם בה, מעליז לי במבה. איזו מסיבה, מסיבה של סמבה, אף אחד לא נמבה, מסיבה שחמבה, קצב עוד לא קמבה, מסיבה של סמבה, וכולם כולם בה, מעליז לי במבה. איזו מסיבה, פתאום השחר נגמרה המסיבה, מסיבה השפן והגבור חזרו מיד להסתבה. אז נכנסנו למיטה וראש הנחנו על הקר, וחלמנו על הסמבה שאותה נרקוד מחר. מסיבה של סמבה, אף אחד לא נמבה, מסיבה שחמבה, קצב עוד לא קמבה, מסיבה של סמבה, וכולם כולם בא, מעליז לי במבה. איזו מסיבה, מסיבה של סמבה, וכולם כולם בא, מעליז לי במבה. איזו מסיבה,